רגע, הוא עושה לנו עכשיו שיר בשביל ביבי נתניהו. אביבה, מה את אומרת? יש לנו נהג טוב. אוהב את ישראל מאוד, ובעזרת השם הוא יגיע לישראל. הוא אומר הבקשה שלו לצדיק שהוא רוצה להגיע לישראל. יש לו המון חברים. אנחנו נוסעים בערך 80 קילומטר. خفف علينا الهوال عمرك تفيض النهار طلع الشمس والنوار وعالم يجمع الصار אז תודה רבה לאבי סמר שסידר לנו את הנהג הנחמד הזה שבשמחה מקבל אותנו כאן ולוקח אותנו לצדיק דוד רע הלוי שזכותו תגן עלינו ותגן על כל עם ישראל, ומי שיוביל את ישראל זה ביבי נתניהו. اجي علينا القبال وشفينا على المرار وخدينا يا طهار وفاجئ كل مكتوب והם שומעים את اجي علينا القبال على المرار وخدينا يا طهار وفاجئ צדיק דוד רע הלוי הוא كان بويا يعملوه يحرك سحاب الحساب وفاتح جميع الابواب هدينا التوفيق وحقق من المرهوب عم اسهر 15 يوم الزيارة ديالو يجوا من كل العالم كلهم يجوا خالق الجنة والنار הוא אומר 15 ימים ויש... בשבועות. הוא אומר שיש הילולה. הנה עוד פעם, אני מדברת איתך, את לא מקשיבה, זה הקטע שלך. ההילולה שלו היה בשבועות. בשבועות. אוקיי, זה שאבא שלך עשה בראש חודש אלול, כן. זה בגלל שהוא חלם אותו. בגלל שהוא חלם אותו, אז הוא... הנה, עכשיו הלכנו באנו מאחור. אוקיי. נכון? כנסי. זה מאחור. מרחבה. הגענו לצדיק שזכותו תגן עלינו ותיתן רפואה שלמה.